יש את כל הסיבות לאמץ את המתווה הזה. לא ניכנע לפופוליזם, אמרתי את זה ישר בהתחלה, אנחנו נוציא את הגז מקרקעית הים ונביא אותו למדינת ישראל, לאזרחי ישראל. אני בטוח שלאחר כל בחינה אפשרית, מרבית אזרחי ישראל השתכנעו שהמתווה שהגענו אליו הוא מתווה טוב למדינת ישראל. אני אביא את המתווה הזה לממשלה ביום ראשון. אני בטוח שנעביר אותו ברוב גדול של קולות, בצדק, ואנחנו מתקדמים הלאה לטובת כלכלת ישראל ואזרחי ישראל. ואני מודה שוב לחבריי כאן.